יאללה, השם יקום דמו. הזמן בדרך כלל משכיח את המת מן הלב. אבל במקרה של הרב כהנא, השם יקום דמו, לא רק שהזמן לא משכיח, אלא בדיוק הפוך. אני חוזר עכשיו מזירת הפיגוע, עוד פיגוע, בפעם המי יודע כמה, בחברון, ואפילו שם השוטרים, החיילים, מדברים כהנא. תשאלו את עצמכם כמה פעמים ביום אתם מרגישים, אומרים, חושבים שהרב כהנא צדק. כמה פעמים ביום אתם שואלים את עצמכם מה היה עושה הקדוש הרב כהנא? מה היה עושה היום? כמה פעמים ביום אנשים הסובבים אתכם אומרים לכם, בואי נה, אתם יודעים? הרב הזה שלכם, הרב כהנא, הוא דיבר דברי אמת. לפני מספר ימים הוזעקתי לדיון בבית משפט המחוזי בירושלים בעניינו של מורחק מנהלי שלפי טענת הפרקליטות רחמנא ליצלן הפר את הצו הדיקטטורי נגדו. אתם יודעים, עורך דין מגיע לבית משפט המחוזי, חליפה, יש לנו גלימה מיוחדת כזאת שחורה בבית המשפט, עניבה, אני רץ כזה למעלה, כרגיל אני מאחר לשופטים, ואוטוטו מתחיל הדיון. ופתאום אני רואה בזווית העין, באולם שליד, את כל אותם שונאי ישראל, את ראאד סלאח יימח שמו וזכרו, את חנין זועבי יימח שמו וזכרה, את זחאלקה יימח שמו וזכרו. אני שואל את עצמי, מה אני עושה? אני מצד אחד השופט מחכה, צריך להתחיל דיון. אני עם העניבה והגלימה, יש גם לקוח, אבא של לקוח, לא נעים. ומצד שני, מה היה עושה הרב כהנא? אז אמרתי לקלדנים של השופט, רגע, תגידי לשופט חמש דקות אני מגיע. יצאתי החוצה, הורדתי את החליפה, הורדתי את העניבה, הורדתי את הגלימה, ראיתי את זחאלקה ואמרתי לו מה שצריך לומר לו, שהוא מכבד. נוצרה מאומה, המאבטחים ניסו להרחיק אותי, זחאלקה בהתחלה היה המום, הם לא רגילים הכלבים האלה שצועקים עליהם, הם לא יודעים מה זה. ואני מוחה, ובחדשות דיווחו על המסר, האמת הועברה, המסר עבר, ואני מעריך שהרב כהנא היה מאושר. חזרתי לדיון, אם תהיתם לעצמכם, ברוך השם, דחו את בקשת המדינה, את הבקשה של הפרקליטות, ואנחנו ניצחנו, הצדק ניצח. כאלה אנחנו, התלמידים של מורנו ורבנו, הרב כהנא, השם ייקום דמו. יש כאן רבנים, יש פרופסורים, יש דוקטורים, יש עורכי דין, יש אנשי עמל ופועלים שכירים, אבל כולנו לא יכולים לשתוק. כולנו אומרים את האמת. כולנו לא יכולים להישאר אדישים כשדם יהודי נשפך פעם כמים, שיש חילול השם. בערב הזה אנחנו נשמע גדולי דור ורבנים, תלמידי חכמים ולוחמים, נספוג שוב ושוב את העקרונות הרעיון היהודי, את העקרונות שעליהם רבנו מסר את הנפש, אבל בעיקר נשבע אמונים לדרך, לאמת. אנחנו נצעק את האמת, נצעק ונאמר בקול גדול וברור. היום, רבותיי, 25 שנה אחרי, כולם באמת יודעים שהרב כהנא צדק,
וצריך להודות שהדיעה הזאת היא לאו דווקא בזכות הפעילות הענפה שלנו, אלא דווקא בזכות האויבים שלנו. זעקנו את האמת כאשר כולם חיו בשקר וחיו בסרט של שלום ושל הסכמים. נזעק אותה גם היום כאשר אנשים התפכחו מהשקר ומתחילים להבין את מה שירמיהו הנביא אמר. אומר השם אליי, אל תתפלל בעד העם הזה לטובה, כי יצומו. אינני שומע על גינתם, וכי יעלו עולם ומנחה, אינני רוצם. כי בחרב וברעב ובדבר אנוכי מכלה אותם. אומר ראה השם אלוקים הנה הנביאים אומרים להם, לא תראו חרב ורעב לא יהיה לכם, כי שלום אמת אתן לכם. כן, הנביאי שקר מדברים על שלום אמת, ככה בימים ההם, כך בזמן הזה, כל מיני רבינים, פרסים, שמדברים על שלום. ואומר השם אליי, שקר הנביאים בשמי, לא שילחתיהם ולא ציוויתיהם, ולא דיברתי אליהם. חזון שקר וקסם ואלים ותרמית ליבם, המה מתנבאים לכם. מוריי ורבותיי, יש אמת אחת, והיא תנצח. אני רוצה...